יום אחרי הניתוח, המטופל מגיע עם איזשהו מתלה שאנחנו רוצים שהמתלה יהיה מחובר לכתף השנייה ועל היד, ושהמטופל ירגיש נוח. מה זה נוח? שהכתף לא למעלה מדי, שהכתף יושבת נוח, ובעיקר התחושה שלו צריכה להיות טובה. הוא צריך להרגיש שהוא מרגיש נוח. הדבר הראשון שאנחנו עושות, אנחנו מתחילות להפעיל חלקים שהם לא קשורים אל הכתף. אז אני אבקש ממורן לקחת את הצוואר לצד ימין ולצד שמאל, לעשות סיבוב שלם של הכתפיים. אני לוקחת את הכתפיים למעלה ולמטה ולמעלה ולמטה וסיבוב לאחור. אנחנו עוברים לגובה המרפק. ברוב המקרים מותר לקפל את המרפק וליישר את המרפק. לקפל את המרפק וליישר את המרפק. במקרים ששריר הבייספס תפור, זה שריר הבייספס שהגיד שלו כאן, אנחנו לא רוצים להפעיל עליו עומס, יד שמאל מחזיקה את יד ימין, את מקפלת את היד ואת מיישרת כנגד התנגדות. יד שמאל מתנגדת ליד ימין, מצוין. עכשיו את מקפלת ויד שמאל מיישרת את יד ימין. בכל הניתוחים, בכל ניתוחי הכתף, מותר להפעיל מיד את שורש כף יד. אז מה שאני מבקשת ממורן זה לפתוח ולסגור את כף היד, לפתוח ולסגור את כף היד, לסובב אותה מצד לצד, מצד לצד. אם זה נורא כואב, אפשר להביא את יד שמאל, לתפוס את היד ולעזור לה פה לעבוד. וגם סיבובים שלמים של כל כף היד. מצוין. אוקיי, התרגיל הבא, את מחברת שתי ידיים. מה שאת עושה, את מתכופפת למטה, את לא משחררת את היד, ואת מתיישרת עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, את עובדת על כל הגב, בדיוק. מה שאתם עושים, אתם מתכופפים למטה, אתם משינים את האמה שלא נותחה על שולחן יציב, אתם משחררים את היד בשביל ליצור כאן 90 מעלות. הרעיון הוא של הגידים שתפרו אותם בדרך כלל בניתוח אסור לעבוד. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מזיזים את הגוף לאט לאט בשביל ליצור תנועה פסיבית של סיבוב. התרגיל הזה הוא מאוד מאוד יעיל גם לרחצה, כי אפשר לרחוץ מתחת לבית השכי. הוא גם עוזר להתלבש כי אתם מתכופפים ואתם מתלבשים, וגם הוא יוצר כבר את ה-90 מעלות. בכל פעם שכואב לכם, אתם יכולים לשחרר את המתלה ולהתכופף למטה. בניתוחים של הבייספס, שזה הבייספס, השריר של המרפק, הגיד שלו מגיע אל הכתף. לפעמים המנתחים לא רוצים את התנועה הזאת כי הם מפחדים מאישור של המרפק. מה שאנחנו עושים, יד שמאל מחזיקה את יד ימין, את מתכופפת למטה, את שומרת על מרפק כפוף, ובעמדה הזאת את מבצעת את המטוטלת עם המרפק הכפוף. אבל שוב צריך להרגיש מאוד מאוד נוח, זה בעיקר תרגיל שנועד להקל על הכאב ולהתיישר.